הרגשתי. גברת ברנר, שלום. רגע, היא מתחברת. גברת ברנר, את שומעת אותנו? גברת ברנר, את שומעת אותנו? למה אנחנו לא שומעים אותך? את שומעת אותנו? לא. אוי, איזה, כולם אני מכירה. כל החברות שלך פה. כן, איזה, שרה! שלום, שלום, מה שלומך? כן. וואי, נעים לראות אותך. איזה יופי. מציאות אחרת לגמרי. וואו, איזה כיף. ברוך השם, אנחנו אחרי... מאוד מסוקרנת לשמוע. כן. אנחנו אחרי 5 שבועות של... אריק, מתחילים להשתיק? מפגש, זה לא שידור, זה מפגש ככה, של ותיקי היישוב. הכותרת בעצם היא מעידה על כל הפרויקט הזה, יש לנו מה לספר. וברוך השם, שמענו פה סיפורים נפלאים, עם אריה וורטמן, עם שלי נוטקיס, עם שמואל וגילה זגדון, ברוך השם, עם שילה, עם שילה וציפי גל. שבוע שעבר שמענו סיפור נפלא של כהן מסביב לעולם עם נחמן כהנה, אבל כל הסיפורים האלו נפלאים, כל אחד עמד בפני עצמו, והחידוש של השבוע זה החיבור הבין-דורי, בין משפחת ברנר, ברוך השם, אנחנו גם, אנחנו רואים את נעמי ברנר ואת אליזה, והסיפור פה הוא משותף, זה לא רק מי שאחת מספרת על החיים, אלא יש כאן חיבור בין דורי, כל אחד והזווית ראייה שלה. אנחנו מגישים את המיקרופון אליכם ומאוד רוצים לשמוע את הסיפור שלכם. בכבוד. אוקיי, אנחנו מתחילים? כן. בכלל להרגיש בעולם חדשני כזה, שאני מסתכלת לכולם ואני שותפה לזה, זה מאוד נעים. אבל הנה, כתבתי, בדרך כלל אני לא כותבת כלום, כי אני לא יכולה. כאן כתבתי, תראו איזה דף גדול. וכתבתי כאן כל התחנות בדרך, מה היה, מה היה, מה היה. ודווקא עכשיו, ברגע שאנחנו מתחילים, אני רוצה להתחיל מהסוף. מה הסוף? יש לי חברים בקנדה, יהודים, שבחרו להיות שם. לא, זה, אפשר לדבר על זה הרבה, ואני... זה חשוב, אבל לא נדבר למה הם שם. בקיצור, חברים טובים, ואני מתקשרת, ומה עושים, שם קורונה, כאן קורונה, אז היא שואלת, מה את עושה? אני אומרת, אני מאוד חדש הכל, אני מתרגלת לזום, להרצאות, לספורט שאני עושה. אבל עכשיו, אחד מהנכדים, שהוא בקורס קצינים, פנה אליי וביקש, סבתא, את יכולה לדבר לפני החברים? קודם כל, זה כבוד גדול. חיילים. לא, הם דווקא קודם, משירות לאומי. אז גם אמרתי, על מה לדבר? תבחר. אז הוא אומר, משמעות החיים, לא פחות ולא יותר. משמעות החיים, ככה הוא ביקש. בסדר, התקשרו אליי, אני צריכה ביום רביעי לדבר שם. אז גם כן, כשאני מתחילה לדבר כאן, זה מאוד מוביל אותי, משמעות החיים. החברה שאני סיפרתי, שהיא שאלה אותי, מה אני עושה? אז אני סיפרתי שאני צריכה לדבר. אז היא אומרת, טוב, את יודעת לדבר, את אוהבת לדבר. ואני אגיד לכם, אני נפגעתי מזה. נפגעתי, כשסגרתי את המכשיר, אני חשבתי, מה זה לדבר? כל החיים אנחנו עשינו, זה היה הצד החזק שלנו. מה זה לדבר? אחר כך אני הבנתי, אתם יודעים מה? עכשיו עשייה שלי, ואני חושבת להרבה אנשים מבוגרים, עשייה, אנחנו צריכים לדבר, כן? אנחנו צריכים לדבר, ואני לא מפחד להגיד, להעביר את הלפיד שלנו מעבר
לדור צעיר, לילדים, לנכדים, לחברים. אפשר ללמוד מזה, ללכת בדרך שאתם בוחרים, אבל ללמוד מהעבר שלנו. ואני פונה עכשיו לכל הילדות, הייתי בקשר נערות, ואני אומרת, תשאלו את סבתא וסבא, תשאלו אותם, תתחילי לדבר איתם. אז אנחנו מתחילים. אז ככה, תחנות בדרך שאני כתבתי זה, לא נולדתי כאן, אתם שומעים ואתם יודעים. לא, זאת אותם. אז לא נולדתי כאן. עלינו ב-72. עכשיו אני רוצה להגיד, אני לפעמים אגיד אני, אבל תמיד תחשבו ותבינו שאני, כשאני אומרת אני אומרת אנחנו. כי בעלי מיכאל ברנר, זיכרונו לברכה, לא איתי, אבל כל מה שעשיתי בחיים, עשינו ביחד. אז אנחנו. לפעמים אני אגיד אני, אבל זה לא משנה. אז ככה, נולדתי ברוסיה, ואפשר לדבר על זה הרבה, גם בצחוקים, גם בבכי. ולא רוצה עכשיו להיכנס עמוק שם. גדלתי שם, הייתי ילדה מקובלת בכיתה, ותמיד הרגשתי אנטישמיות, תמיד. לא כולם כך אולי הרגישו, אבל תמיד אני מסבירה את זה שזה תלוי מעובי האור. אני תמיד הרגשתי, לא כלפיי אפילו לפעמים, כלפי יהודים אחרים, אבל הרגשתי שאני אחרת, אני אחרת. ואף פעם לא, בסוד, שאני יהודיה, אני תמיד אמרתי את זה. וראיתי, והרגשתי גאה, אבל זה מאוד קשה להיות גאה במשהו שאת לא יודעת במה את גאה. כי אני רוצה להגיד שלא ידעתי כלום, כלום, כלום. אנחנו בעצם היינו דור שלישי שלא ידע כלום. סבתא שלי כבר בקושי דיברה יידיש. סבא מצד שני, מאימא, הוא היה בחור ישיבה, כן, זה שם היה, אבל אני לא ראיתי אותו, אני נולדתי אחרי שהוא נפטר. ויש סיפורים מאוד מאוד גדולים, ואני תמיד סיפרתי לילדים מה היה שם. וכנראה כל כך הרבה סיפרתי שעכשיו יש להם ממש יחס מאוד שלילי לרוסיה, מה שלא קורה שם, שלילי. אני לא אומרת שזה לא נכון, זה נכון, אבל עובדה. בקיצור, גדלתי, גדלתי, מה כתבתי כאן? הרגשה של אנטישמיות תמיד הייתה, ואפילו אני, את זוכרת? תספרי אולי על המקרה הראשון שככה, לא הראשון, אבל בכיתה. כשהיית בתשע, כיתה ד'. זה לא משהו נורא, ממש לא. לא הרגו, כי אני הייתי כבר דור שלא הרגו ככה ברחבות. עשו דברים רעים, אבל לא הרגו. אז אני זוכרת, הייתי בת 8 או בת 9 בכיתה, אני יושבת, התחלת שנה, ומורה קוראת ביומן שם, ילד צריך לקום בשם שלו, קוראים, אז הוא צריך לענות לי כמה שאלות, מה השם שלו, מה השם של אבא, אמא ולאום שלו. עכשיו, זה בכלל לא היה לי צורך להכיר בן אדם או משהו, צורך אחד. לשים נקודות, להגיד, זה הוא יהודי וזה גרוזיני וזה מישהו, לי אני יהודיה. ומאוד, שם משפחה שלי לפי נישואים, לא ברנר, לויטין, השורש לוי, אז לא ידעתי מה זה בכלל, אבל זה נשמע לויטין, זה כאילו משהו... הסגיר אותך. כן, הסגיר, כאילו ברוסית ככה. אף אחד לא ידע שזה שורש לוי, לויטין. ואני באמצע רשימה, אל. ושם של אמא שלי זה מרים, ושם של אבא שלה אברהם, מריה אברמובנה. זה כבר מוזר מאוד. ואבא שלי אהרון, לא פחות ולא יותר. זה שם אהרון כל כך יפה וכל כך אני גאה בו, ונתתי שם הזה לבן הבכור שלי. אבל שם, שם אהרון זה כאילו חותמת על המצח. זה אתה מסומן. לכן גם לא נתן את השם הזה מיד ברוסיה. נכון. אלא רק ש... נכון, עכשיו, אני, זה סיפור, אבל אני לא יכולה לספר הכל. זה מאוד מעניין לשמוע איך זה קרה.
בקיצור, ואני מחכה, ואני צריכה לקום ולהגיד, מרים בן אברהם, ואהרון בן שמעון, בשם ולאום יהודיה. ברוסית יהודיה עברית, זה נשמע כמו כללה. אני אומרת לכם, וזה מתקרב ומתקרב ומתקרב, ואני זוכרת, אני קמתי וביקשתי לצאת מהכיתה. יצאתי, לא נכנסתי לקחת מעיל, היה כבר סתיו ברוסיה, ספטמבר זה היה גשם קר, רק בסמלה יצאתי מהבית הספר, רצתי הביתה, בגשם, אני זוכרת. אחר כך הייתי שבועיים חולה, אבל לא כאילו נפגעתי בבריאות, כן, אבל אני זוכרת את המקום שלי שם, ילדה זרה, יחד עם כל הסודות שסיפרו לי, ומישהו מאהב ומשהו, הכל היה בסדר, אבל זה תמיד ידעתי. אני במקום מסוים שקוראים לי שאני יהודיה, אחרת, תמיד הרגשתי את זה. היו הרבה דברים עוד, ונערה, אני בת 18, והכרתי את בעלי, מיכאל ברנד, זכרונו לברכה, הכרתי אותו, והוא היה בן 31. ותמיד הוא אמר, אנחנו נולדנו ביחד. למה ביחד? כי בזמן שאני נולדתי, ב-44, הוא היה בגטו, זה סיפור לעצמו, ילד, בן 10, הוא כבר היה בן 13. תודה. ושחררו את הגטו, אבא שלו הגיע לקחת אותו. אז הוא אמר, אני נולדתי ואת נולדת. נולדנו ביחד. וככה... 4 שנים, תגידי שהוא היה... כן, הוא היה שם, זה סיפור, בגטו, כן, כן. אז אנחנו נפגשנו 3 פעמים. שלוש. תודה. והוא אמר, את אשתי, הסכמתי, ומאז אנחנו ביחד. וכל מה ש... שבועיים התחתנתם? כן. לא, היו שם עוד... אני רציתי להתחתן בארמון. שם יש כאלה. אז היה שם תור. בגלל שזה היה יותר ארוך. אבל זה לא משנה לי זה. היו דברים... בסוף זה לא משנה. כן, כן. ומה? עשינו קריירה, והתקדמנו, והיו לנו חברים. עשינו משמעות החיים, אמרתי בהתחלה. אז משמעות החיים היה להתקדם, להתקדם. עם כל הקושי, ידענו וזהו. טוב. להגיד לכם שאני חשבתי על ישראל, לא נכון. אני בכלל לא ידעתי מה זה. אני ידעתי שיש איזושהי נקודה במפה, אבל מה זה? לא חשבתי בכלל לכיוון. להסביר את זה, נשאיר את זה. יש לי עכשיו, אני מבינה למה. לא ידעתי מה זה. עד ש... מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים. וזה אפשר לספר לא רק על יהודי רוסיה, אני חושבת שכל היהודים בכדור הארץ הרגישו את זה, קיבלנו מכה ללב. אני זוכרת, זה היה ברדיו, אגרסורים ישראלים, טרטטה, טרטטה. לא, בהתחלה אמרו ש... עוד מעט יקחו, ישמידו אותם, וזהו, מצרים כבר בגבולות, וזהו. אחר כך שקט ומוזיקה קלאסית. מוזיקה קלאסית ברדיו רוסי זה, הם לא רוצים לדבר. משהו קורה שם אחרי קלעים שלא יכולים לדבר. ואחר כך הם אומרים שהציונים האלה, אגרסורים, לקחו ונתנו מכה ולקחו סיני, וזהו. ואנחנו שומעים את זה. וזה מה שאני זוכרים שאני אמרתי, שידעתי שאני יהודיה והייתי גאה, אבל לא ידעתי במה להיות גאה, וכאן אני גאה, עד כאן. ואני זוכרת, אני הולכת ואני נכנסת למטרו במוסקבה, אני מסתכלת לאנשים, ואז היה לי חוש כזה, אני מיד ידעתי מי יהודי, מי גוי. עכשיו אני איבדתי את זה, אבל אז ידעתי. ואני רואה, הנה עומד יהודי, וזה יהודי היהודי, ואנחנו מסתכלים אחד לשני, וכמעט בוך כולם, עיניים עם בכי, אני מבינה שהם מרגישים אותו דבר. וזה היה כזה אחדות, אחדות. מילה אחדות עוד יחזור בסיפור שלי, אחדות. ועליזה מאוד, בכלל ילדים מאוד אהבו לשמוע את זה. ומאז, היינו עוד במסעדה, הלכנו... עם חברים האלה מקנדה, הלכנו למסעדה, להגוג, ואנחנו יושבים,
ופתאום בא מלצר ונותן לנו בקבוק מים יפה, ואומר, זה מתנה מהשולחן הזה. לא, מה קרה? יושבים שם גרוזינים, ומרימים יין, ואומרים, אתם גיבורים אתם, אתם חזקים אתם. אנחנו יושבים ומקבלים את זה. אתם גם הבינו שאתם יהודים. כן, אבל לא סתם, כולם הסתכלו, זה כוח, כוח של יהודים. זה כבש את כל העולם. בקיצור, אני חושבת שמזה התחלנו להתקדם לכיוון. להתקדם לכיוון חשבנו על ישראל. התחלנו לקרוא, התחלנו להתעניין, אבל לא הייתה אפילו צל של ספק חלום שאנחנו פעם יכולים לעלות. היה מסך הברזל, כמו שאתם יודעים, ואף אחד לא חשב על זה. לעלות ארץ זה בלתי אפשרי. אז מה היה האירוע שמבחינתך היה אולי הטריגר? הטריגר היה מבצע חתונה. של מנדלביץ'. תספרי אולי את, את שמעת, כי זה ידוע בארץ. תתחיל, תספרי את. קבוצת יהודים מלנינגרד התחילו, ואחר כך זה המשיך לריגה, החליטו לגנוב מטוס ולברוח, ולפנות, כי לא נתנו ליהודים לצאת. וצריך לתת היה צעקה ולהגיד, אנחנו כאן סגורים, אנחנו רוצים לעלות ארצה, ואין שום אפשרות. והם עשו את זה, כנראה, לא כנראה, בטוח שעקבו אחריהם, עצרו אותם. אני מאוד בקיצור מספרת את זה. ויום אחד בבוקר אנחנו קמים ורואים בכתרות של עיתונים, באותיות גדולות, עונש, מוות, לאלה שרצו לפגוע במולדת שלנו עם רוסיה, עונש מוות. ואנחנו מסתכלים על זה, קוראים את זה, הכוונה של סובייטים היה כזה לתת לא רמז, אלא להגיד ליהודים שיושבים ברוסיה, אפילו אל תעיזו לחשוב ולחלום על ארץ ישראל. ככה יהיה עם כולם. והיהודים הבינו את זה אחרת. אנחנו הבנו את זה אחרת לגמרי. כן. אהה, אנחנו אפילו פוחדים לחשוב על זה, והם כבר עשו צעדים, שלמו על זה, אבל אפשר לעשות. אפשר לקום וללכת ולעשות את זה. ואז התחלנו. זה היה בשנות 70-71. 72 כבר היינו בארץ. אבל אל תגידו שזה... כך אנחנו החלטנו ויצאנו. התהליך הזה לצאת מרוסיה היה מאוד מאוד מסוכן, מסובך, לא רק בשבילנו, אנחנו החלטנו, לכל המשפחה, לכל הקרובים, כי היה צריך לאסוף את כל הניירת מאימא, ואימא הייתה צריכה ללכת לשים חותמת בוועד הבית, שכולם ידעו שבת שלה כזאת, ואחים ואחיות, שכולם ידעו, שאחות היא כזאת, שכל הסביבה, כמה שרחב ויחב, כל מיני מסמכים, צריך לאסוף אותם, ללכת למשרד מסוים במוסקבה, ולבקש לצאת מארץ. אני גם הייתי צריכה להביא איזושהי חרקטריסטיקה של работы. מה זה? אופי שלי. מה, המלצה? כן, בקיצור, בוועדה היו צריכים לשים לי מתנה ואופי, נו, איך קוראים לזה? חרקטריסטיקה של הלקה. איזושהי המלצה, עדות אופי שלך. עדות אופי. נו, אליזה, את חושבת? עדות אופי. בשביל מה זה צריך בשביל ללכת, לעלות ארץ, אני לא יודעת, שידעו בוועדה, שגם ידעו. ואז היו כל ראש המכון שעבדתי שם, וראש המפלגה וראש הקמסמול וקומוניסט ישבו ביחד והזמינו אותי, ואני יושבת, אני הייתי ראשונה במכון שהחלטתי לעשות את זה וביקשתי את זה. אז הם לא יודעים איך לאכול את זה. אז שואלים, למה, מה פתאום? אצלנו במכון שלנו חצי יהודים, וזה באמת היה ככה, כי זה אדריכלות. ומזכירה שכותבת, היא אומרת, אני יכולה להגיד כמה, יש לי רשימה. כולם צחקו, כי הבינו, התשובה שלה, יש רשימה ליהודים.
בקיצור, הם ביקשו לספר לי, מה זה לעלות ארצה לארץ ישראל, מה זה בכלל? ואני רוצה להגיד לכם סוד, אני לא ידעתי כלום על ארץ ישראל. עד כדי כך, אתם לא תבין, שום דבר לא ידעתי. אני זוכרת שאתם סיפרת, שאתם חשבתם שיש גמלים, דיונות. זה מה שאני הצלחתי לקרוא, כן. וחולות. אני אפילו זוכרת שאחד קיבל אישור על הארץ וכתב לנו מכתב, שהוא בדימונה, והוא רואה זבל ונערות על הרצפה. ואנחנו הסתכלנו אחד השני, אמרתי, בטח זה הוא מקגב. זה לא יכול להיות שבארץ, כן, שיש לכלוך. זה לא יכול להיות פשוט. אז לא ידעתי כלום, אז הם שואלים אותי, אלה, מנהל המכון הזה, מה זה ארץ ישראל? אז אני התחלתי לספר להם, שום דבר, סתם מראש. מה זה קיבוץ? איזה תפוחי עץ? איזה אנשים? איזה שמש? מים? מה לא סיפרתי? חול בצבע צהוב כזה שאתם לא ראיתם בחיים. והם ככה ישבו והסתכלו עליי ושמעו את זה. אגדות. כן, אגדות. ואני חשבתי שזהו, כבר אני הגזמתי מספיק. נותנים לי אישור וזהו. וככה התחלנו את ה... אולי אמא תגידי פה במילה, אני רואה פה גם ש... איפה אפי הייתה ונעלמה? אפי, כן. אפי בלייברג. תספרי אולי איך קיבלת את הוויזה, את האישור עלייה, אולי בקצרה. כן, אפי כאן, זה בדודה שלי. איפה אפי הייתה וירדה? כן. אולי פה. בקיצור... הנה, הנה אפי. הנה אפי, אפי, תשמעי. לא שמעת מאבא? כן, זה מה שאני עכשיו רוצה לספר. אבא לא סיפר במכתבים על הקיבוץ? אני עכשיו, אני מגיעה לזה. בשביל לצאת מרוסיה, היה צריך לקבל הזמנה, בקשה לבוא ארצה. מקרובים, מקרובים בארץ ישראל, שכאילו זה איכות משפחות. אז לרוב האנשים לא היו שום קרובים כאן. פשוט מצאו מישהו בשם כזה וכזה ושלחו. אצלי היה אח של אבא שלי, הנה איפה הייתה מהקיבוץ יהיה. אליהו. אליהו לויטין, דרך אגב, השם שלי, אני עכשיו נעמי, אבל קודם הייתי לוסי, איפה זוכרת? וקראו לאליהו, דוד שלי, לושקה, במשפחה. אז בזה נתנו לי שם, לוסי. זה זה לוסה. דדיה, כן, דוד. יובל, בעלי תמיד צוחק, איפה אתה יובל? הוא אומר, איך יכול להיות ש... לגמרי, לקרוא, דודה לוסה. מי זה הדודה הזאת? טוב, זה עניינים במשפחה. אז אני קיבלתי, ואני ביקשתי ממנו, דרך מישהו שהוא ישלח לנו בקשה, הזמנה לבוא ארצה. ולא ידעתי מי יש לי עסק, קיבוצניק שמכיר את כל הארץ. הוא מיד שלח לי ישירות, כזה הזמנה ממלכתי, לא סתם מבן אדם. ואני זוכרת, טוב שנזכרת, אני זוכרת שאני... מחותמת, האדומה. כן, אדומה. ובדרך כלל, זה גם היה קושי לקבל את זה, כי בדור... זרקו את זה, לא נתנו, לא מסרו לאנשים. פתאום אנחנו ביקשנו, בעוד שבועיים אני חוזרת הביתה מהעבודה, ואני רואה בדור משהו אדום, כאלה סרטים אדומים, ואני לוקחת את זה, וכתוב שם, הזמנה מארץ ישראל. אני עם זה, לא שמתי את זה לתיק, אני עולה במדרגות, ואני נכנסת לדירה, ובמקרה, בדירה היו אורחים, אימא של בעלי, בתיה ואימא שלי, מניה. שתיהם מתעלפות, אחת לצד ימין, השנייה לצד שמאל. אני אפילו לא הספקתי לשים את זה לתיק, להסתיר את זה. והם רואים, והם ידעו שאנחנו חושבים. אבל חושבים זה עוד ייקח זמן. וכאן הם רואים, זהו, בצבע אדום. ואני באמת, מה שאני זכרת, אחד נוף, אני מזמינה אמבולנס, לוקחים אותם. יש סיפורים עם האות שם והכל, אבל... דוד אליהו, דדיה לוסה, סידר לנו הזמנה מיוחדת מיד. מקיבוץ כפר גלעדים. מקיבוץ כפר גלעדים, כן. מישראל, ממשלה. זה קיבוץ שלי עד עכשיו, כן, קיבוץ כפר גלעדים. אבל אם את אולי תגידי גם שברגע שהם הבינו שאתם עולים לישראל, אז לא רק שסיכנתם את כולם, תוך חצי שנה, נכון, עליתם, פיתורים מעבודה, כל החברים, כולם ניתקו קשרים. גם אימא של בעלי, גם ניתקה קשר, לא דיברו. היא, מכל הקרובים, היא הייתה אישה דתייה, כי מיכל, כשהוא נשאר, זוכרים, סיפרתי שהוא נשאר בגטו, אז היא
כאילו חזרה בתשובה, היא אמרה שאני ידתייה, אימא שלו. היא נדרה נדר, שהיא מוזר, כן. אז היא... זה היה בסתר, היא לא אכלה זה ולא אכלה זה, לא ידענו מה זה בכלל. אבל היא נתקעה כל הקשר איתנו. גם מבחינתכם, אז לעלות לישראל, זה היה ממש לגדול את הענף שעליו ישבתם, כי את לא יודעת אם את תפגישי אותם שוב. לא ידענו שבחיים לא. בחיים לא. זה היה מנגד קריטות כזה. טוב, אולי פעם אני צריכה לספר מה זה היה בכלל לצאת משם. זה מטורף. טוב שאולי לא הבנתם לגמרי מה אתם עושים, אחרת לא הייתם עושים את זה. מה פתאום? לא, אני אומרת, אם היית מבינה את כל המשמעויות... לא, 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 לא. כאן אני רוצה להגיד. כש... אומרים לי, או, כל הכבוד, ב-72, עליתם ארצה. אני מאוד מתביישת, אני תמיד מסתכלת מאחורה, למי אומרים את זה? כי אני לא הייתי אשמה בזה. השגחה פרטית נטו. אני לא יודעת למה השם בחר בנו, אולי הוא ידע שאנחנו נעמוד בזה. כן. כי הרבה חברים יהודים שם ברוסיה, לא שלא רצו לעלות, לא היו מסכימים איתנו, והאשימו אותנו בזה ש... מה שאנחנו עושים זה אחר כך הם ישלמו ביוקר על זה. אז לא היה כזה תמיכה, וכאן אני כתבתי כאן דברים מאוד חשובים. את רוצה רגע לספר על... תקריא כאן. רגע, את רוצה לספר על הסיפור עם רוני, איך שעליתם? לא, כי אנחנו לא נגמור את זה, זה יש סיפור מיוחד עם בן הבכור. שהבריחו אותו מבית החולים. כן. מדרך האמיתים. אולי תספרי את זה בקצרה. לא, אין לי כוח לזה. היה קשה, קשה היה. אבל זה כרטיס הגרלה. הרבה אנשים לא קיבלו את זה. הרבה אנשים, תמיד שהחלטנו לעלות ארצה, זה לא היה ברור שאנחנו נעלה. או שלסיביר, או שסירובניק, את נשארת לשנים, או שאת מקבלת אישור. בתוך חצי שנה עליתם, זאת אומרת היה נס. כן, נס. טוב, אז בואי תספרי על התחנה הראשונה כבר בישראל. אין לנו עוד זמן. לא, אני כאן רוצה להגיד, מאז עוד יש לי נוסחה לחיים, שאני הבנתי אותה רק עכשיו. אם יהודים מיוחדים, זה לזה, מיוחדים, אבל במטרה נעימה לאלוקים. אנחנו ננצח תמיד. תמיד, תמיד. אין דבר כזה שאנחנו לא יכולים לעשות. אבל צריך להיות ביחד, עוד פעם, במטרה שהשם נעימה לשם. כך אומרים, נכון? בשפה שלך, כן. תגידי את שלך, בשפה לא, שלך. בסדר, כן, הם הבינו. לא, בסדר, הבינו. כן, ולמה אני מתכוונת? אם אז היה 30,000 לשנה שיצאנו ב-72, וזה היה כלום, אבל לישראל זה היה, אני זוכרת בחיפה, כשהגענו, אנשים באו ונגעו בנו. כן. האם אנחנו יצאנו אחרי מסך הברזל, זה אנחנו אנשים אמיתיים? כן. אבל מה... זאת העלייה הראשונה, מסה גדולה. כן, 30,000. אבל, אני עוד פעם אומרת אבל, תמיד חשבתי, אם היו אז קמים יהודים, קמים, ובאלפים, עשרות אלפים, 100,000, מיליון, באים למשרד הזה עם... מסך הברזל היה נופל, אבל לא באו. עוד לא היה זמן. השם ככה מכין אותנו. זה דוגמה אחת. לזה שלא היינו ביחד, למטרה נעימה לשם. תחנה ראשונה, ישראל. ישראל. אני זוכרת את ישראל, באנו בפרווה, זה היה קר כבר, היה שמש, ולא מיד תפסנו שיש שמש. ובמיל הזה עם פרווה נסענו עד כרמיאל. למה כרמיאל? מרכז קליטה, כי דוד אליהו החליט שהם היו בכפר גלעדי, אז הכי קרוב. זה הכי קרוב אליהם, כן. הכי קרוב זה היה כרמיאל. באנו לכרמיאל, והתחלנו ללמוד עברית. וכולם חשבו על עבודה. ללמוד עברית, אבל במקביל, גם אני. ואני מצאתי עבודה בעוד, לא יודעת, 3 שבועות, ראשונה מכולם. במפעל צבע. כן, כי אני ידעתי לסרטט. תמיד, אני תמיד חשבתי כשהייתי יודע,
לצייר ולהיות עיצוב בגדים. התחתנתי, אמרתי שאני התחתנתי בגיל 18, לא הבאתי את הרכוש, אבל הבאתי קופסאות עם בובות מציירות, אני תמיד ציירתי בובות, אני מאוד אהבתי את זה. אבל אבא שלי אמר, צריך חתיכת לחם לחיים, צריך ללמוד מקצוע שייתן לך חתיכת לחם. למדתי הנדסאות בנייה, אוקיי. וזה מאוד עזר לי בארץ, האמת. אני מיד קיבלתי עבודה ב... מפעל אוסקר, כן, צבע. ספרי אולי על הבן אדם, אבל מהר, אין לך כן. מה. כן, אז אני זוכרת, אני לא ידעתי מילה בעברית, כלום. אני זוכרת שזה היה מפעל ששייך לקיבוצים, אז ככה ברמקול קראו, אברשקה, למנהל! ואני מיד הסתכלתי, הנה, אני מבינה מה זה אברשקה. אברשקה זה היה בן אדם בן 70 או משהו, היה הולך לשם. אז עבדתי שם, ואחר כך עברנו לירושלים. האמת, אני אגיד לכם, עלינו ארצה ואני לא כל כך ראיתי, כלום לא ראינו, עבדנו, למדנו. וטיול הראשון היה בעוד חצי שנה לירושלים. וכשנכנסתי לירושלים, קיבלתי כמו מכה כאן. אני הבנתי מה זה, אני עליתי ארצה. בירושלים הרגשתי את זה. בכלל, כל התגובות האלה לארץ ישראל, זה כאילו אהבה ממבט ראשון, אהבה ממבט ראשון. תמיד אמרו לי, יש לך משקפיים ורודות. אני הרבה יודעת על ארץ ישראל. משקפיים ורודות נשארו, אולי בלי משקפיים, אני אוהבת את זה, בקיצור. אוי, אני רוצה לדבר במילים גבוהות, אבל אני לא מרשה לעצמי, כן. אז התקדמנו, התחלנו לעבוד, אני בסולל בנה, מיכאל במשרד האוצר, ו... הגיע מכרז. לא. הודעה הייתה עוד בקרמיאל, שיש איזשהו פרויקט קטן לבנות עיר בסיני, ימית, אבל עוד אין אישור מממשלה. אז כל ה... אנחנו קראנו, ואנחנו אמרנו כן, בטח. אנחנו, כי אני זוכרת, נסענו עם דוד אליהו, והוא סיפר לנו, הנה, עוד לפני חצי שנה כאן ירו, אבל עכשיו כבר לא ירים, ועשו את זה. אז אני תמיד אמרתי למיכל, מיכל, כבר עשו הכל, מה אנחנו נעשה? אבל כאן פרויקט חדש, ימית, נו, זה בשבילנו. ונכנסנו, נרשמנו לקבוצה הזאת, אגודת ימית, אבל לא קיבלנו אישור, אז אחד מצא עבודה שם, אז כל פעם אנשים התחלפו שם. ואנחנו גם מצאנו עבודה בירושלים, נכנסנו לדירה, וערב אחד, דפיקה בדלת, אנחנו פותחים דלת, ולא רואים בן אדם, אבל לפני שהוא נכנס, כזה דלי גדול, עם פרחים, כזה, במסה כזאת פרחים. זה היה חיים מרגולין, הוא הרבה שנים אחר כך עבד ברדיו ישראל, והוא הביא פרחים ממושב שדות בסיני, על יד המקום שהיה צריך לבנות עיר ימית. והוא אמר, חבר'ה, קיבלנו אישור, משה דיין עומד אחרי זה, אפשר לרדת לסיני, להתחיל את זה. אתם מוכנים? ואני סיפרתי, כבר מצאנו עבודה, כבר דירה, הכל. היא מסתכלת, מיכל מסתכלת, אומרים, כן, אנחנו מסכימים. ומיכל בעבודה מבקש לצאת, הוא כולם, היה אז במשרד האוצר. כן, והם כולם אמרו שהוא משוגע, בטח שהוא משוגע, הוא קיבל עבודה והכל. משרד האוצר. למען זה נושא, מה קרה? משרד האוצר וזהו. בקיצור, הוא, ובסולל בנה, אני עבדתי בנינו מלון הילטון, גבוה על יד תחנה המרכזית. היום הוא לא נקרא, בעבר. זה, כן, שם הראשון הילטון היה. ואני גם כן באה למנהל בנייה, ואני אומרת, אני כך וכך, הוא אומר, אותם מילים, את משוגעת, מה קרה? לאן את הולכת? לאן? את כבר קיבלת עבודה, וזהו. את רוצה קביעות? אז ניתן לך קביעות. אמרתי, לא, אבל אני חייבת, אני לא יכולה. בקיצור, הגענו לשם, בעוד שבועיים התחילה מלחמת יום הכיפורים.
שבעצם אתם עוזבים לאן, הם עוזבים לשמה. כן. אבל כולם רצו לקבל אותנו חזרה, כי המלחמה, ואנחנו שם. נתקענו, ושום בנייה. והתחילו כבר לבנות שם לפני מלחמה, בולדוזרים יצאו לשם. מלחמה, כל הסיפור של הוועדה, אנחנו עשינו משהו שם בזמן המלחמה. אבל שום בנייה, הפרויקט מת, עצרו. ואנחנו דילמה, או להישאר שם, או לחזור לירושלים, כולם רוצים לקבל אותנו. אנחנו היינו 10 משפחות, עכשיו תדעו שהימית התחילו משפחות מרוסיה, עולים חדשים שלא ידעו לדבר עברית בכלל. וגם אמריקאים, נכון? לא, אמריקאים באו אחר כך, בעוד שנה. אנחנו נסענו, אחד מישראל בלט נסע לאמריקה, גייסה שם גם קבוצה, הם הגיעו. אחר כך ישראלים, ארגנטינאים, אוי, זה היה סיפור, ימית, ימית, ימית. דרך אגב, אני קופצת. אני כאן לפעמים מעבירה הרצאות לנוער, ופעם הזמינו אותי להרצאה בני 14 מאפרת, אלעזר קיבל, בשבת. ואני באה, וביקשו ממני לספר על ימית. אני מגיעה, והיה לי חשש, אני שואל, טוב, בסדר, כמה אתם יודעים... מי שמע על גירוש קטיף, מקטיף, גוש קטיף? אולי 10 או 15 מתוך 40 ירמידיים. מי שמע על ימית, גירוש ימית? אף אחד. אף אחד. זה ככה אנחנו מכירים את ההיסטוריה, וזה מאוד כואב לי. מאוד מאוד כואב לי. למה? כי אם הנוער ואנחנו נשכח ואנחנו... אז איך לבנות עתיד שלנו, אם אנחנו לא יודעים מה היה. ככה קפצתי, אנטישמיות, רוסיה, עלייה, הכל צריך לדעת, לא רק מרוסיה. כל האנשים באו, יהודים באו מכל המקומות, צריך לדעת את זה. לשאול את ההורים, סבות וסבתות. איפה הייתי? שנתקעתם לפני ההקמה של ימית. כן. אז היה צריך להחליט או לחזור ולעבוד ולהמשיך בירושלים, או להישאר. בקיצור, נשארנו. וגרנו ב... לא קיבוץ, אגודה. כל הכסף... כן, כן. ובישלנו... לא, בין שדות ונתיב העשרה, מרכז גושי קראו לזה. והיו שם כל כך הרבה סיפורים, אני אספר לכם. היה... אמא, תקפצי לימית, כן. אפוטרופוס שלנו... גילי, מתי יש? מה, אנחנו כבר מסיימים? אנחנו לא שומעים אותך. בדרך כלל זה 40 דקות, אבל התחלנו 2 דקות מאוחר יותר, אז... בסדר, בוא נגיד 6:45, נעמי? לסייע? היא רק התחילה. לא, אז בסדר. ואז אם יהיו שאלות, אז בשמחה. אין מה לעשות. אז אני אגיד לכם, אני אגיד לכם ככה. אז היא חייבת לנו עוד שיחה, אין מה לעשות. לא, שיחה. אז ימית, אחר כך, אחרי גירוש, הקמנו עוד יישוב עלי סיני, שם התחלנו לחזור בתשובה, זה סיפור לפני עצמו. זה... אחר כך עשינו כל מיני דברים, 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 דברים. איגוד לשכות המסחר, התחילה עלייה, שנות 90, קיבלנו כפר אומנים, עשינו עסק עם אליזה. זה לא חשוב, זה חשוב מאוד. מעצבים, כן. ואנחנו מגיעים לקורונה. ובקורונה, כששואלים אותי מה זה קורונה בשבילי, זה מפגש עם עצמי. אני לא יודעת איך אנשים אחרים... אני, קורונה זה לא סתם ככה קרה בעולם. כל אחד הבין יותר מי הוא ומה הוא, מה המשפחה. ושוב ושוב, אני לא לדבר על פוליטיקה, אבל פוליטיקה בשבילי זה לא פוליטיקה שכולם אולי חושבים. פוליטיקה בשבילי, בישראל בכלל, זה החיים שלנו. אז כשאומרים איכות, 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 אני בעד איכות. אבל איכות, דיברנו בהתחלה, איכות למטרה שנעימה לשם. אחר כך זה בלגן.
איחוד בלי מטרה שמתאימה לשם, זה בלגן. אני רוצה רגע להגיד משהו, לפני שאנחנו פותחים זמן לשאלות, משהו ככה קטן, שהרבה מהתחנות שההורים כבר הגיעו לישראל, הרבה מהתחנות שאם החלק התחילה לדבר וחלק עוד לא הספיקה, אני לכאורה, אני אחי הגדול לפניי, הגדול ממני ב-11 שנים, היינו חלק מזה, וגם האחים האחרים הצטרפו, אריאל שצעיר ממני בכמה שנים. דוד האמת היא נולד אחרי הכל. כן, נולד בתקופה, היה אי משל עצמו. נולד בתקופה אחרת, יש לנו פערים מאוד גדולים אחד מהשני. בכל מקרה, אז חלק מהתחנות שאמא דיברה, אני בעצם הייתי כביכול בתוכם. אבל לא ממש, זאת אומרת, רק לקח לי זמן, כעבור שנים, להבין שבמשך כל השנים האלה, ההורים שלי, חוץ מהעבודה השגרתית הרגילה של לעבוד ולהתפרנס, כן, שרוב האנשים עושים, והייתה להם עוד עבודה, שרק אחר כך הבנתי וידעתי גם להעריך אותה, שבעצם הייתה עבודה של יישוב הארץ, שזה לא היה משהו שרוב האנשים עשו, וכשאני הייתי בתוך זה, לא ידעתי, זאת אומרת, חייתי את זה, אבל לא ידעתי מאוד להסתכל על זה בעיניים, לא הייתי מעריכות, גם הייתי עוד קטנה. אבל אני חושבת שגם מאמא וגם מאבא קיבלתי מאוד מאוד את ה... היו פועלים, חרוצים, תמימים, תמימים במובן ה... לא הפשוט של המילה, אלא במובן הטהור, כן? הפשטות שלהם. הגיעו לישראל, את כאילו הזדעקת שאמרתי שאת לא באמת הבנת לאן באת. אם היית יותר מדי חושבת, יכול להיות שלא היית אולי. לא, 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 לא. כן, אני... לא. אמא, תני לי לומר את מה שאני אומרת. בסדר, אבל זה לא נכון. אז את לא מבינה מה אני אומרת. אוקיי. Okay. אני אומרת, הפשטות הזו של להתמסר, של להגיע, גם ממקום שאתה לא יודע מה מצפה לך, שהמשפחה כבר אולי לא תהיה איתך בקשר, שאולי לא תפגישי את אימא, כולם נתקו איתם קשר, זה באמת הייתה סוג של התאבדות, ככה בעיניים שלי, ולהגיע, וכל גם מה שסדרו להם פה בארץ, והעבודות, והכל היה פה לפניהם. אני, בואי אני אגיד לך, לעבור ארץ זה זכות. מזה, מהמשפט הזה, מתחיל כל ההתייחסות שלנו. נכון, אז אני אומרת שהעבודה הנוספת שאמא ואבא עבדו, וזו הייתה העבודה העיקרית מבחינתם, זה היה בניין הארץ, זו הייתה מסירות, והם לא בחלו בשום עבודה, ולא היה חשוב להם הכבוד, ו... אף פעם לא היה לנו קשה, זה צריך להבין. אף פעם לא היה לנו קשה. כששואלים אותי, איך עשיתם כל זה? אני לא יודעת. לא היה... נהננו מכל דבר, לא היה לנו קשה. ככה. אז מה אנחנו... טוב? אז מה השאלות? אנשים המבוגרים, אנחנו לפיד לדור הצעיר, להעביר את זה. טוב, אם יש שאלות, אבל לא יודעת, אולי לא נשאר זמן. לא נתתי לסיים, כי את קוטעת אותי, אני לא מבינה אבל למה. אבל אני רוצה לומר שאהבת הארץ שלך, זה משהו שאני קיבלתי כמשהו שאני באמת מרגישה שאני גם שמחה להעניק אותו לילדים שלי. אהה, שרשרת דורות. זה מאוד חשוב. לוסיה. מה? ראת אותי? כן, כן, אני, כן, אני גם רואה אותך. אני רוצה להגיד כמה מילים. זה בת דודה שלי מכפר גלעדי. אני הקשבתי מאוד בריכוז, מאוד באהבה, כי אני באמת... האמת היא שאני רוצה רק לספר פה לאלה שעכשיו מקשיבים בקבוצה את הצד של אבא שלי. מפני ש... כמו שהיא אומרת, לוסיה, אליהו, אבא שלי עלה לארץ ישראל, כי הוא היה ציוני, זאת אומרת, הוא גם ציוני וגם חלוצי. ולכן הוא עלה לארץ ישראל כבר ב-1925. נכון. היה בחור כמו של לוסיה, אתה בת 18, או נעמי. אז הוא גם כן בערך היה ב-18-19, הוא עלה עם גרעין של נצח, שהם באו, הם התיישבו בקיבוץ אפיקים, ובכל מקום, למעשה, אבא שלי, כל החיים, לא הייתה לו משפחה בארץ ישראל. היום שאני חושבת על זה, האם אני הייתי יכולה לחיות בלי משפחה? מפני שהוא עשה, גם על זה צריכים לדבר, זו הייתה הקרבה, לעזוב את אמא שלו, את אבא שלו, את אהרון, את דניאל, את לנה, אמנואל. את אמנואל, שהיה שאחרי זה. ולבד לעלות לארץ ישראל בשם הציונות.
את יודעת איפה, הוא היה בין האחרונים שעזבו. הוא היה בין האחרונים שעזבו את רוסיה, ועזרה לו אשתו של גורקי, סופר. טוב, זה סיפור לפני עצמו. ואז הוא הגיע באמת, הוא הגיע לקיבוץ, הוא לא כל כך עשה בקיבוץ, אבל בגלל אמא שלי הוא בסופו של דבר, הוא בא לקיבוץ, הוא חי את כל חייו. אבל היה לו, מה שחשוב לספר פה, שם של אמא שלך, מרים בת אברהם, נכון או לא? ואימא שלי מרוסיה, והיא מתימן. ואימא שלי מרים בת אברהם. אותו דבר, אותו שם לשני אחים, משני קצוות הארץ. זה מאוד יפה. בכל מקום שלוסיה, שמישה, מיכאל ולוסיה, הודיעו שהם באים ארצה, שהם עולים ארצה, אני זוכרת את ההתרגשות של אבא שלי, אני עד היום זוכרת את זה. הייתה התרגשות כל כך גדולה במשפחה, אבא שלי לא ממש, איך שיש מושג שאומרים, לא ידע את נפשו. והוא, אני זוכרת איך שהוא הלך לכל מיני מוסדות, לחפש, למצוא להם בית, עבודה. ואני זוכרת גם שאנחנו קיבלנו אתכם בשדה התעופה. כל המשפחה, כן. עמדנו, יש לי אפילו... עם תפוחים כאלה. תפוחים כאלה. הייתה, באמת, אבא שלי, בשביל אבא שלי, זה היה כאילו סגירת מעגל, כי את פגשת את אבא שלי שהוא היה בביקור קרובים, שאחרי שכבר מותר היה... זהו. ב-61. אז זהו, אז, וגם אני גדלתי כל החיים, לא היה לי לא סבתא, לא סבא, לא מצד אמא שלי ולא מצד אבא שלי. לא דודים, לא שום דבר. אני כאילו גדלתי ותמיד קינאתי פה בילדים בקיבוץ, שיש להם סבים וסבתות. אז כשאתם באתם, לוסה, אני מאוד מאוד אמרתי, אוי, ברוך השם, עכשיו יש לי בת דודה, יש לי עכשיו משפחה. קרבת דם, אני מתכוונת, כן. אנחנו מאוד אוהבים אחד את השנייה, תדעו את זה. מה זה? אני אוהבת אותך, ואת אוהבת אותי. כן. תמיד. אני גדולה ממך בחודש. כן. נמצאים אותנו גם פה בשיחה הנפלאה הזאת, גם צעירים מהיישוב, אולי באיזה מסר ככה בכמה משפטים לגבי הדור שלנו היום, מה הם צריכים ללמוד, מה הם צריכים לקבל מהניסיון שלכם, ככה שיוכלו לקחת את המטען הזה ולעשות דברים טובים איתם? קודם כל, אהבת הארץ. קודם כל, לא לחשוב, הנה, אני אסע לשם, אני זוכרת, יש לי מורה בפלדנקרייס, אז היא מספרת לי, נעמי, אני לא יודעת איך, מה לענות לילדים. הם אומרים, אנחנו נוסעים לטייל, כולם אנשים כל כך נחמדים, גויים, וזהו, וזהו. ילדים, נחמדים, תאמינו לנו. לא, הגורל של יהודי זה רק ארץ ישראל. להיות בן אדם, אני כבר לא אומרת יהודי, בן אדם טוב להיות, יהודי טוב, זה רק בארץ ישראל. תאמינו, זה תמיד, תשאלו את אמריקה, יהודים מאמריקה והכל. לא, אין אנטישמיות, אבל... ועל הוול הזה צריך לשלם מבפנים. תשלום יש לכל דבר. אהבת הארץ, את יודעת, אתה יודע, אני תמיד אמרתי במשפחה שישבנו סביב השולחן, שלושת הדברים אני מבקשת. ללמוד תורה, לא לעזוב את הארץ, ולהתחתן עם יהודייה. כל השאר, מה שאתם רוצים, תעשו. וברוך השם. אז להישאר בארץ ולבנות את הארץ, ואין מקום יותר יפה מארץ ישראל. ובקורונה ראינו את זה. אוי, כמה אפשר לדבר על זה. אנשים טובים אנחנו. עוד נפלא, ממש נפלא. תודה רבה. אני מקווה שהמשפחה שלי, שעדיין נמצאת בטורקיה, יוכלו לשמוע את הדברים שאת אומרת, אותה אהבת ארץ ישראל, ונמצאים היום במצב הרבה יותר טוב מהמצב שאתם נמצאתם באותה תקופה. הלוואי שהם יגיעו. מטורקיה. הלוואי, הלוואי. בשביל מה קורונה? מה אתה חושב?
נכון. הכל קרה רק בגלל שיהודים יבואו ארצה ונהיה מאוחדים. מאוחדים במטרה נעימה לאלוקים. אמן, אמן. ממש תודה רבה לכן. וגם על הדיקים, עליזה, ועל כל ככה האווירה התוססת ככה ביניכן, זה ממש מאוד... הפך להיות הובי כזה בימי שני, ככה לבוא ולשמוע את הסיפורים האלה, אנחנו ממש נהנים, ממש. תודה רבה לכם, היה פשוט כיף. זה מה שנקרא, אני כאן בשביל אשתי, אז אני כאן בזכות... אני זכיתי, אני זכיתי. לגמרי, היא הבמה, היא הבמה, אני הייתי פה רק כגיבוי, וחוץ וחיזוק. כן, זה עוד משהו בדרך כלל, כאילו, אנשים שנמצאים, המשפחה שמגיעה, כאילו, מי אומר, מי הבן אדם הזה עם הזקן, הארוך הזה? זה זה עם הזקן. אז רבותיי, אנחנו פשוט במסגרת באור פניך, בית מדרש באור פניך, ארגנו את הדבר הנפלא הזה, ואנחנו עוד, יהיה לנו עוד שבועות. אני לא שומעת את החכי, אני מגבירה את הכל. מה אמרת? רגע, רגע, אנחנו מנתקים אותך. אוקיי, אז... וחנה וייס, בעזרת השם, עם הבן שלה. חנה, שבוע הבא, בעזרת השם, עם הבן שלה, ביום שני בשש, גם בשיחה מאוד מאוד מעניינת. אנחנו נשלח קישור ועדכון על הנושא, בעזרת השם. יופי, אנחנו נוהגים להשאיר את המשפחה לבד, אנחנו יוצאים, אבל זה לא אומר, אנחנו מפסיקים גם את ההקלטה. אתם יכולים להמשיך ככה, להתערבב ביחד. ניפגש, צריך להיפגש. רגע, שאלי, את רוצה להגיד משהו? היה ממש מעניין, כיף לדעת, תודה רבה. מותק. תודה, שאלי. להתראות לכולם. להתראות. תודה רבה לכולם. ליבי, קוריקי, תראי, תסתכלי.